קרוונים, קורת הגג של אחים פרקש, נכים 100% כושר, שוועד האגודה החרדית בכפר גדעון אטמה אותם. למה ככה? כי גזל אפשרי במדינת ישראל. אנשים נכים 100% כושר, מעל חצי שנה ללא קורת גג. הכל נרחש, האדמה, הבית, כל השנים שולמו דמי חכירה מאוד גבוהים לוועד האגודה החרדית בכפר גדעון, וגם לאגודה הנוספת בכפר גדעון, לתלמי גדעון. אבא שלי לא אכל, ממלחמו הוא שילם דמי חכירה גבוהים, וכך לאחר 50 שנה גזלו את קורת הגג. ולאחים שלי אין קורת גג, כי כך ועד האגודה החרדית בכפר גדעון רוצים, והאגודה הנוספת תלמי גדעון לא סייעו, לא יכלו למנוע את הפשע המתועב הזה. לדיראון עולם, שהקרוונים אטומים ואנשים נכים ללא קורת גג, והם תושבי כפר גדעון העשירים בונים ומתרבים בינתיים ובונים בינתיים, ולכל חצר יש כמה וכמה בתים, ויש להם 20 ויותר נכדים וכמה מקורות פרנסה, ובינתיים יש להם גם בריאות, וכאן הכל נגזל. צי התמר ששתל אבא שלי הפרטיזן הצדיק והשכן ניחס אותם לעצמו. זה היה חרוב שאבא שלי שתל והם נגזלו. וכל השטח שנגזל, עוד חרוב שהצדיק שתל, והסברסים, הרימון, קליפטוסים לרוב, עצי זית, כל זה אדמת גזל. אף אחד לא ייהנה מאדמת גזל, על טל ועל מטר. תגזלו, תהנו, תצחקו, עד יום אדוני. אמן. וליום אדוני אנחנו מתפללים. אמן.